אחרון מסוגו. כאשר הוא ימות, אם הוא לא יהיה לו צאצאים, נעלם עוד מין למדע. תראו את הדבר הנפלא הזה. תראה שכן. והגברות מתות עליו. מתות. רואות גבר כזה. כזה הוא כפר גב. הוא לא זקן מדי בשביל המיץ צאצאים? לא. לא יודעים מה שאמרה שלא. לא יודעים מה קרה. תראו אותו, תראו אותו, תראו אותו. איזה הצגה, איזה הצגה. תסריקו, אף פעם לא ראיתי אותו ככה, חבר'ה. תראו איזה יופי. זה ממש הצגה בשבילם. ידעתי שאם הוא אחר, הוא בסוף ילך שם קצת למרכז. חבל שהדסי לא איתנו בפרים. חבל שהדסי לא איתנו. My daughter came here twice and she didn't see him like this. She told me, please take a photo of us. I have never seen him so much. Yeah, when we see him, it's there in the corner. And he's always asleep, but he's very shy, skeptic to everything. Antisocial. To have him walking today, it's a big thing. Georgie. לא אמור להיות פה מים או משהו? למה? He's thirsty. He's looking for water. Yes. Why there are not water? We have to dry because if it water gets stagnant, it can get some bacteria. So it has to be disinfected. מוכרחים לנקות את זה כל פעם. קוקי, אתה מאוכזב שאין לך מים? אז לך לגברות שלך. לך, תתנחם. כל אחת... הוא ממש מוכזב, תראו בסדר. כל אחת, משהו, מה איתך? נמצא באמצע הפסיק ללכת. ג'ורג'י! זה אין מים. אבל באמת, השריון שלו רואה... He looks so sad. הוא כמו עוקף, תראי את המפתח של הפה. אם היה פה אריה שרוצה לאכול את הצו הזה, יש לו בעיה עם הדבר הזה? בשר שלהם כל כך טעים, אבא? כן. אומרים שכן, מרק צבים זה נחשב למעגן. יש לו גם שומן כמו חמאה, רך, כמו חמאה. באמת מחזה יפה. יאללה, תעשה כמה צעדים, חבוב. הימאים היו לוקחים אותם, שמים אותם על הסיפון, דוקרים אותם כדי להוציא את כל המים, שמים אותם על הגב, הם היו חיים שנה וחצי ככה. ויכלו לשחוט אותם במתי שהם בזה. ממש היו שנים שהעלו 30,000 צבים. בשנה אחת. כמו תינוק שלומד ללכת. תראו, איזה יופי, איזה יופי. זה הסיפור של ההרצאה שלי הבא. תראו, איזה יופי. הוא אחרון. אתה חושב שהוא יודע שהוא אחרון? יא. אתם ראיתם איזה יפה, אני כבר. ישר. רואים כאן טוב. תראה, עכשיו הוא נשכב. עכשיו הוא ממש מיואש.